The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. شالوم لكلام شالوم لكلام نحن ممشخين نوسيش ال باور منيو انا مكوش אנשים يتخبروا كبر بونا فيلت ويبينار شلانو ובינר שלנו, עד שכולם מתחברים כרגע, אני רואה שאנשים ממשיכים לעבוד. אז הנושא של היום זה Power Menu, המשך של הדרכה Power Menu, זה פגישה שנית מהשלושה, מה שמתוכנן, ו... אופה, בואו נתחיל מהרגיל. מישהו לא זוכר איך קוראים לי, קוראים לי דימה או דימיטרי בריקמן, אני מנהל פיתוח, אחראי לאפליקציות, נושא השאלה, זאת אומרת, זה המייל שלי, שאפשר לכתוב שאלות, חלקם שלחתם לי מיילים, אז אני ניסיתי לטפל בכולם, עברתי למי שצריך, ועניתי למי שהייתי יכול לענות. מחוברת, עדי מחוברת, עדי, שלום. Okay. אז אני מזכיר לכם שהדו-שיח שלנו הולך דרך questions, אז כל מה שאתם רוצים לרשום אתם יכולים לרשום עכשיו, ואנחנו נתחיל קודם כל, אם יש שאלות מהפגישה הקודמת, אני אשמח מאוד לענות עכשיו, אז תרשמו שאלות, אז אני אבדוק אותן, ונסה להבין, אם אני מבין אז אני אענה, אם לא אז אחר כך אפשר לעשות את זה בטלפון. ונושא השאלה היא המשך של Power Menu, עוד פעם שאלות, קודם כל אם יש לכם שאלות של מהפעם שעברה, אז בבקשה תרשמו עכשיו שאני, עד שכולם מתחברים, אני אענה לשאלות שלכם. Okay. נו, חוץ מהמחוברת עדי אני לא רואה שאלות, אז אנחנו יכולים להמשיך, כן? אז כנראה הסברתי הכל מצוין ונכון, שאין צורך בהסבר נוסף. אוקיי, בואו נמשיך הלאה. אז אני מזכיר לכם שהיום אני משתדל לעבור עד הסוף של הפונקציות של Power Menu, אם אנחנו נספיק. ופגישה הבאה, פגישה ביום חמישי, שאנחנו נעשה גם השלמה של כל מה שאנחנו למדנו, וגם קסטומיזציה של Power Menu, איך אפשר להסיף שם... כל מיני הגדרות, איך אפשר להסיף בלוקים לספריות, איך אפשר לשנות את הבלוקים האלה, מה צריך להיות ומה לא צריך להיות, כל מיני טריקים פנימיים וכמובן שאלות. יש לי שאלה, תנו לי שנייה לראות. או, מצוין, זו שאלה באמת מצוינת. אז שאלה לגבי אם אפשר לראות, לראות את, את הבדיקות, את הסרטים שלנו באינטרנט. א', סרטים אני מקליט, וברגע שאני אסיים שלושתם, אז אני אעביר אותם ליוטיוב. אבל, וזה מאוד חשוב, אני פשוט אפילו עכשיו, עוד ממש היום קיבלנו מייל, שנייה תנו לי לראות את זה, תנו לי להראות לכם את המייל. יש בסייט שלנו, בסייט של אומניטק, כן, יש עכשיו דבר באפליקציות, יש דבר שנקרא הדרכה מקוונת, ויש פה כל ההדרכות שאנחנו עשינו אותן קודם, כן, אז זה באפליקציות שלנו, זאת אומרת אם אתם נכנסים לאפליקציות, לסייט של אפליקציות, אז יש פה הדרכה מקוונת, כן, ויש פה סרטים, אני עוד לא יודע איפה יש פה סרטים, אז בכל אופן זה לינק יחסית חדש, אז אני אשלח לכם אותו, אם אתם רוצים אני יכול לשלוח לכם את הלינק הזה, מה שיש שם, מה שיש בלינק הזה, מה שיש בלינק הזה, זה כל הסרטים מהדרכות הקודמות, ואנחנו פעם די פעם נוסיף לפה, אני רוצה להתקן פה Out Area, גם להתקן Power Menu ודברים אחרים, אז זה הסרטונים, אז מפעילים ומסתכלים, או אפשר למצוא את זה ביוטיוב, אוקיי?
Шела мецуенет нам шихала. От шелот роцелинг. Матай я драхашель геомават. Матай я драхашель геомават, а не хозер ла толинг. Ба сайт шела на Autodesk Omnitech аппликациот. Аз מזכיר לכם איך עובדים את זה, בואו נעשה פרה פרה, אז נכנסים לאוטודסק, נכנסים ל... פתרונות תוכנה, קאט, ואתם הגעתם לאפליקציות שלנו, כן? אפליקציות. ופה יש, עבוד, פה יש גם הדרכה מקוונת לצפייה, כן? וגם הדרכה מקוונת. אם הדרכה מקוונת לצפייה, אז אתם באים ורואים הסרטונים שיש זה חדש בשלי גם, זה רק אתמול אספנו, כן? ו... להדרכה, ובהדרכה מקוונת, פה דרך אגב גם יש כבר גיאומבט, גיאוטסר וגיאוקדסטר מהדרכות הקודמות, ובהדרכה מקוונת יש פה תאריכים, תאריפים לגיאומבט, גיאוטסר וגיאוקדסטר, הם כבר עברו, כן? אז זה יהיה כנראה ברבעון הבא תוספת, אבל אפשר לראות את הסרטים, וחוץ מזה חלק של הפתרון של גיאומבט, גיאוטסר וגיאוקדסטר זה בעשירי ל... שיהיה הדרכה להדרכה, אז אפשר להתחבר, ומה שנשאר ברבעון שלנו, זה, ב... אז, זה טאבו מוות, זה טאבו מוות, ג'יבאונד פריימקר, ווינחם זה כבר היה, וטיסי פלן, לטיסי פלן, כן, 15 לשישי. אז יש עוד שאלות, תודה, אונליין טריינינג זה מומלץ לראות את זה, תמיד אני אומר, זה תמיד מומלץ לראות אונליין טריינינג. כן, תודה רבה, נועל בנושא של להזכיר נושא של אונליין טריינינג, אונליין טריינינג זה דרך הכי פשוטה והכי קלה לראות פונקציה, כי לא צריכים לראות כל הסרטון בשביל הפונקציה מסוימת. עדי מצאת, תודה, יש עוד שאלות? אין שאלות, אז אני יכול להמשיך הלאה. ממשיכים. אז בואו עכשיו בעזרת, אנחנו התחלנו לעבוד עם הפאוור בלוק, לתפריט שאני מזכיר לכם שאנחנו סיימנו בהדרכה הקודמת. Command line. נעלם לי קומנד ליין. בהדרכה הקודמת אני סיימנו במירור בלוק, מירור ומירור אפדייט, ונמשיך הלאה. רוטייט בלוק, ריסייז בלוק. זה נקרא רוטי טקסט, אני רוצה למצוא רוטי בלוק, בלוק סמפל. אז כמה פעולות שאפשר לבצע עם הבלוקים. פאוור בלוקס, ריסייז בלוק, רוטי בלוק, ריסייז בלוק. בואו נתחיל, מריסייז זה מאוד דומה. שימו לב, אני בוחר עכשיו כמה אובייקטים, חלק מהם, אני לא אקח את הכל. והתכנה שואלת אותי עם איזה בלוקים אתה רוצה לעבוד. אני רוצה לעבוד עם בלוק PM area. Okay. ועכשיו יש לי כמה פעולות. פה רשום increase, decrease, multiply או reset. מה זאת אומרת increase, decrease? אם אני לוחץ לפלוס, שימו לב, בלוק גודל ב-10% כמידה שלו.
Il m'a numéro le degré, à ce que m'on va, non, le chess la minus. Multiply. Multiply, n'a-t-il pas l'ifcharut, l'agdil bloc, yéhassiz. L'agdil bloc, moi, je bats au takach, am 5-6. Yéhassiz, autant dire, yéhassiz, l'agodel chelo, à za nachno, yéhalim la sotte, zé. Tu m'as dit, si m'oulef, ani l'ochess le kaftor, ani l'omer nanéach, kaful shtaim, v bloc, m'ugdulu, shtaim. Multiply. Минус или минус за кому ван ефшар, эфес никуда шалош, за ним актинадзе, вуктан. Векавтор рисет, ляпесадзе. Ар, ляпесадзе. Зею агдарот, зея носе шеля ресайз блок. Ротейт блок, мы домалязе, принцип ато принцип, бохрим. Он зухер афилу это. Аз бейзрат плюс. Они холи савэвэ та халу. Та о минус. Аз они холи савэвэ та. О они холи лягдир завита мисуям. Мисуям. Они лохэс ля эй. Specify rotation angle. Они холи хтоф это. О лягдир. Ба сертуч. Они кулям рацели савэвэ там. Каха. Азу, мы с вами блоким свив кавце в insertion point шело. Вели апес, а то давар. Ле апес, ле зиру. И power blocks. Reset blocks and атрибут параметрим зе, анахот люди бар 0 атрибутим, ба атрибутим еш гамы в шарот, анахот техов не добра. Зе reset block and атрибут параметрим, ме апес, агдарот. Коля агдарот. Select block by name, натен на ной вшарут лифхор блоким, на них пьемерия. Има не лёзохер шем шел блок, а не мэрле тифхар коля блоким, шо домим лазе, зе крея select simulator. Гадор зе мод сам мод дамо лезе лет simulator. Кен? Вэшоу, ма цигли мият, кулам ба серту, татем роем еш по x. Кен? Зум. Не хули для цвет. В селект. Мазу томер селект. Селект бы пуля оба, на них они рацели азист куля. У коля или ще они бахар, ты мув в пи превью. Сриму шлуша, в аз. Не хули сад. Олим хоку там, уля ахлифу там, уля верши хва, коля пуля ше бали. От функция дейха шува. די חשובה, אני רוצה לדעת כמה בלוקים נמצאים בתוך הפוליגון המסוים. אני מסרת פוליליין, זה אמור להיות פוליליין סגור. פאוור בלוק, סילק בלוק אינסייד זה פוליגון. אני מצביע על הפוליגון. אני אומר אוקיי, אתם אומרים אפשר לבחור, אפשר לבחור כל הבלוקים, אז אני אומר בואו ניקח את הבלוקים עוד פעם, פי המריה שלנו. כאלה יש לי 20, הוא הדליק לי אותם, ואם אני מזיז אותם, מוב בפריוויו, אז הוא לוקח אז ורק בלוקים שהיו בתוך הפוליגונים. בלוקים האלה כמובן לא. Insertion point שלהם, אתם שימו לב, זה כמעט גבולי היה את הקו פה, אבל הוא היה בפנים. אל תתביישו לשאול שאלות, כי... זה הזמן, אני פעם די פעם מסתכל ואז אני אענה להם. Power blocks. Copy scale block, dim to new layer. Okay. זה אפשר גם לבלוקים וגם למידות. בואו נעבור לשרטוט הקודם שלנו למשל פה. ובואו נוסיף עכשיו power elevation, insert elevation, בואו נוסיף פה כמה סמלים, גובה של טקסט 20, נניח יש לי מפלסים. Функция
Copii cheil bloc din tunuler, doma la și nu când mi da, aval mașina tenat na tenat li fșarut lehatic. Leatic blocim le șihva, mi șihva le șihva, vegam le agdil. Ma te zi hașuf, na nec bato sertut, ești gam când mi da, hemișe vă când mi da mea, zani rația tam blocim, vol pașut le agdilu le actinu ta. A scopi lei tot, nu indi, ma ni buher. Blocking shell. Okay. Destination layer, lazy shikhwa ni ratsela viradze, no le shikhwa shi mashu sham wind. Okay. Ve akhari ataka ni ratsela agdil pi 2. Okay. Az ma she kore? Blok azeh nimtsa be shikhwa A wind. Blok A kodem nishar be shikhwa elevation. אז אפשר להעתיק את זה ולהגדיל. ואותו פעולה אפשר לעשות גם עם המידות. בואו נעביר את זה ל-PVND. Power Block, Copy Scale Block. בוחרים מידות. לאיזה שכבה אני רוצה להעביר, ואיך אני רוצה להגדיל. לא נניח להגדיל פי 2 גם. אז אוקיי. אז מה שקיבלתי מידות אותו דבר גם פה וגם שם. אבל זה במקרה שאנחנו רוצים לעבוד, למשל זה שימושי ברגע שאנחנו יודעים מקנה מידות שונות. Okay, בואו נעתיק את זה. בואו נוסיף עכשיו עוד כמה בלוקים נוספים, לא קרס משהו. איפה? אפשר להגדיל או להקטין את זה, אני מזכיר לכם שזה רואים די קל, למשל את זה, הרכב הזה. דאבל קליק, אני מזכיר לכם שברגע שאנחנו עובדים עם הספרייה, אחת מהאופציות של בספרייה, שאני בשכבה, הייתי בשכבה וול, אבל המכנית בשכבה של מכנית. כן. אז בואו נוסיף עוד איזושהי מכנית נוסף. אוקיי. בואו נוסיף עוד משהו, קיצ'ן, משהו ממטבח. מה שאני רוצה, למה אני מכניס את זה עכשיו? כי אני רוצה עכשיו, בואו נשכפל את זה. אני רוצה עכשיו להסביר לכם על הפונקציה מספור בלוקים. משהו יש כזה, יש כזה. Power blocks, count blocks. אני בוחר כל שרטוט. וקיבלתי עכשיו רשימה של כל מה שיש לי בשרטוט. כן? תכנה שואלת אותי באיזה שכבה אני רוצה לבנות טבלה חדשה. כן? גודל של טבלה, נו נניח 20. כן? אם אני רוצה לראות preview של בלוק בטבלה, קומנטים יש. ו-Background Color, Background Color אין צורך, מקום לטבלה, אוקיי, ומה שאנחנו קיבלנו, קיבלנו הגדרה. זה טבלה רגילה של AutoCAD, שאפשר לעשות אותו, לעשות אפילו אקספורט מטבלה הזאת. מי שרוצים, מה שאנחנו רואים פה, גם שמות וגם ההגדרות. זה דבר פשוט, קל, נותן אפשרות לראות את הבלוקים. Change Block Layer, זה במקרה שאנחנו קיבלנו בלוקים שבפנים יש שכבות שונות, אז אפשר לשנות אותם לשכבות שלנו הרלוונטיות. זאת אומרת, קיבלתי בלוקים ממישהו ואני רוצה במכה אחת לסדר את כל האובייקטים שבתוך הבלוקים לשכבות שלי. כי זה לפעמים יש בעיה עם הבלוק בפנים, שכבה בתוך שכבה. Power Attribute, Optimize Attribute Location. File open. Bon,
בוא נמצא את הדוגמה, אני פשוט מחפש דוגמה שיכולה לעזור לנו. בעצם אנחנו יכולים להמשיך לעבור באותו מקום. Optimize attribute location נותן לנו אפשרות לסדר, לעשות סדר, שבאטריבוטים. זאת אומרת, להזיז אטריבוט. מתי זה חשוב? בעיקר זה חשוב כמובן ברגע שאנחנו עובדים עם הנקודות למודדים בעיקר. שאטריבוט נמצא בתוך אטריבוט, או טקסט נמצא בתוך טקסט, כמו סליחה, לא, שהאטריבוט, שיש נקודה, אבל אנחנו רוצים להזיז אטריבוטים שלה. אבל זה לא משנה, כי זה בעיקר, שימו לב, למשל פה. נניח יש לי עכשיו קו שחותך אטריבוט. ואני רוצה שהאטריבוטים, להזיז אותם, מהמקום, זאת אומרת, שלא יהיה חפיפה, לעשות את זה בצורה אוטומטית. Power Attributes, Optimize Attribute Location. בוחר בלוקים, כמובן אפשר לבחור כל שרטוט. מעניין לי רק בלוקים האלה, שימו לב, הכל זז, הוא זז אותם ביחד. הוא זז אותם ביחד. מה עוד אנחנו יכולים לעשות? Change Attribute Visibility. Change Attribute Visibility זה עוזר לנו לכבות אטריביוטים. זה לא קשור באיזה שכבה עשו אטריביוטים, שימו לב, כולם פה עכשיו בשכבה אחת. Change Attribute Visibility, יש לו, סליחה, תנו לי לראות. יש פה אופציה למספר בלוקים, אנחנו נדבר על זה. בסרטוט, עדי שואל אם זה כולל הנקודות כניסה, לא הבנתי מה זה נקודות כניסה. אז Change Attribute Visibility, על המספור אנחנו נדבר טיפה יותר מאוחר, אנחנו נדבר פה ב-Power Utilities. Change Attribute Visibility. הוא שואל עם insertion point, לא, insertion point לא, אנחנו לא מזיזים וזה מאוד חשוב, נקודה insertion point נשארת רק אטריבוט עצמו, כי שימו לב, אז אני משאיר עכשיו, insertion point של הבלוק זה נמצא פה, okay? אז ברגע שאני מעביר עכשיו קו ומבצע פונקציה optimize attribute location, אז בלוק נשאר באותו מקום, רק אטריבוטים זזים. Change Attribute Visibility, אני מנסה פעם שלישי להסביר את זה. Change Attribute Visibility, אני פשוט בעזרת, אני בוחר אובייקטים, אני יכול לבחור אובייקטים, בואו נבחר כולם. למשל, לכולם לא מעניין לי לראות גם הפונקציה של שטח וגם הסיומת מטר מרובע. קיבלתי עכשיו אטריבוטים שיש לי שיש לי בתוך הבלוק הזה. אם בחרתי כמה בלוקים, אז הוא מציג לי כל האטריבוטים מה שיש שם בפנים. אז אני אומר לו כן, אז number אני רוצה להשאיר, suffix אני רוצה לעשות invisible, וסוג אני גם רוצה לעשות invisible. שימו לב, הוא נעלם בכל דבר. אבל זה בלוקים, אני לא מחקתי אותו, פשוט חיביתי אותו, וזה לא קשור לשכבה. יש גם אופציה, Power Attributes, Make Attribute Invisible by Select. By Select, אני יכול לבוא ולומר, אני לא רוצה לראות אטריבוט הזה, אני לא רוצה לראות אטריבוט הזה, אני לא מוחק אותם כמובן. להדליק את זה חזרה בעזרת אותה פונקציה Change Attribute Visibility, בוחרים אלה שאני רוצה להחליק ועושים סדר. אז אני אומר לו, אומרים לו גם suffix visible וגם text visible, אז הוא מחזיר לכולם. Okay. גם number, גם area סליחה visible. Okay, אז החזרתי הכל. Power Attributes,
Rotate attributes, domnule, rotate shell blocking, o să rotate as verac attribute mați mă simulef, ani buhărac șaf. Attribute. Okay. VM-ul rotate. Băi, zrat, lehița le-a tot plus sau minus, ani mi se avea cole attribute și ieși batoh, cole visible attribute. Тому що мені льора це лісове в кулам, а з кулам кулам це рахли хаботу там. Врак ері ще нахну раїм, а нахну осім. Плюс о мінус. О ляк дір завіт, о ля песедзе, о іма нюмерло завіт місуям. Ковезе ще завіт, а з кулам баїм дзе, о ля песедзе. Атрибут візіте. Рісайз атрибюта ту давар. Бо херот кулам, хелек. Ну, ще лихот кулам. В... Bezrat minus, ani maktin, az vara atribut, simule v godel shele blok nishar, ze bo mi kresh ani racele agdil az vara atribut. O multiply tafu li fia mashatem racim. Adică be. Rotate text, resize text, ato princip, az shala sot ato, ato davar le text im bilevat. Change attribute visibility, nu ani hușe și anah nu tipal nu ba cola opțiu cele cel attributes. Okay. Bun, am și hala. Bun, am și hala. Free numbering. Free numbering. זה בדיוק מה ששאלו לגבי בלוקים. למספר בלוקים, המספור של הבלוקים יש לנו נניח, ברגע שיש בלוקים ספציפיים, כמו בטאבה או באוטאריה או ברשימות, אז יש שם מספור כמובן, אבל אני גם יכול לעשות מספור ידני. ידני, כן? Power Utilities, Free Numbering. Free Numbering, אני אומר לו, מאיזה מספר אני רוצה להתחיל מספור? זה יכול להיות מספר או אות. Decrement, זאת אומרת, decrement זה 1, 2, זאת אומרת, אם 1 זה 1, 2, 3. אם decrement 2, אז זה 1, 3, 5, כן? גובה של טקסט, נניח 20. וזה יכול להיות או טקסט או בלוק. אם בלוק, אז זה צריך להיות בלוק, אפשר לבחור בלוקים. אנחנו, יש לנו 4 בלוקים, אפשר בדוגמה ש, כמו הבלוקים האלה, אפשר לעשות בלוקים נוספים. איך לשנות אותם? אז אנחנו נדבר ב... שיעור השלישי, שיעור אחרון של Power Menu, זה בקסטומיזציה. אז אני יכול לקחת או בלוק או טקסט. נו, נניח אנחנו לוקחים בלוק, אז שימו לב, יש פה כמה אופציות לבלוקים. נניח את זה. אז אני אומר למספר, בואו נוסיף אפילו agreement. Agreement אז 2, זאת אומרת ש1, 3, 5. זאת אומרת, אתם חופשים, יכולים להגדיר, שימוש על זה, זה אין סוף לשימוש הזה, זה אפשר גם למספר, גם להגדיר, אני לא קובע את זה לבלוק, זה פשוט מוסיף תוספת, כן? כאילו זה סימן, סימן שקובע מספור. בואו נראה מה אני אומר מ-A, בואו נתחיל מאות A. אתם רואים, שמתי דגרימית, אז A, B, U, התעלם מזה, C, E, G, ועל ועל. מי שיודע, מי שזוכר את האלפאבית א' ב' של האנגלית, A, B, C, ו-O, אם אני קובע שם שדגרימית לא יהיה פה ואני מתחיל מ-A, פה אין הבדיקה ל-Uniqueness, שום דבר. A, B, C, D, E. אוקיי, דומה. תודה. זה היה הנושא של ה-free numbering. staircase numbering. staircase numbering נתן לנו אפשרות למספר מדרגות. גם מדרגות הקיימות וגם סתם מספור בהדרגתיות. תכף נראה. אז קודם כל בואו נצייר איזושהי מדרגה.
Power utilities, staircase numbering. Кама мудригот они родце, на них они хуляхлитче, они родце ласо. Бесафошил давар они терехласот эрей, вы миспур балахсо, гамерей балахсо. Аз кама мудригот они родце ласот, аз они родце на них, они мудресер мудригот. Ле отхил миспур, ми миспар. Хамеш, говашил текст, они хуля... להגדיר שזה הגובה ככה. Okay. Accept. אני קובע אובייקט, ואני יכול לקבוע מנקודה הזאת עד הנקודה הזאת. מקום לטקסט, ואנחנו קיבלנו. עוד פעם, כל אחד מהם, זה, בסופו של דבר זה הרי, ביחד עם מספור. לפעמים יש, לא לפעמים, יש הרבה דרישה שלא צריכים בחתך לעשות מספור, צריכים גם בתכנית לעשות מספור, ובכלל לא רוצים לצייר כל האופציות, רק למספר אותם בסופו של דבר עם במרחק מוגדר. אז אותה פונקציה, staircase numbering, accept, אני לא משנה שום דבר. אז רשום לי select objects for copy, או press enter for skip selection. אם אני לוחס ל-enter, ואני קובע מנקודה עד הנקודה וטקסט לוקיישן, אז הוא מספר לפי, פשוט לפי הטבולטור כזה. תלוי, אתם יכולים להחליט, כמובן, תדמיינו שיש לי פה הקווים. אם אין קווים, אז לא צריכים לעשות לי מספר אחר. אוקיי. פונקציה הבאה, z0. זה פונקציה פונקציה מאוד פופולרית ומאוד מבוקשת. למה? כי הרבה אנשים עושים טעויות. קורה. בואו נמצא את ה... נו, z0 לאדריכלים למשל. זה אותו שרטוט, זה מבט על, כן? וזה מבט תלת-ממדי. אותו שרטוט. סביר להניח שתמונה ידועה, אנשים מתחילים לעבוד בזה, אחר כך תופסים insertion point פה, insertion point פה, ופתאום אחר כך אפשר להבין מה פתאום האורך של קווים או קווים לא חותכים, כי קווים נמצאים בזה שונה, והולכים אחד מהשני. אז זה הג'יפה שיכולה לקרוא. פונקציה זה, יש באותה קאט פלטן, אבל פלטן לא עובד טוב, לא תמיד עובד טוב, כן? ולא מספיק, פונקציה זה זירו הרבה יותר חזקה. Z0, set object to z. פונקציה שימוש מאוד פשוט, בוחרים אובייקטים, כל האובייקטים שיש לנו, כן? לוחצים ל-enter. ושימו לב מה קורה. מובן שזה אותו מבט ואותו דבר. כן. אז אנחנו קיבלנו פה ופה ופה. אז הוא עדכן את זה. אותו דבר, כמובן, בואו ניקח למודדים. אותו תצר. זה תצר במקרה הזה. עוד לא תצר, זה לא, זה מפה. אז צרה ידועה. ומובן שזה אותו שרטוט. Z0, דרך אגב, ריבון, אתם זוכרים שריבון זוכר, אתם לא יודעים, ריבון זוכר פקודה אחרונה, אני לא צריך להיכנס לתפריט, פה לוחץ ל-Z0. ובוחר את כולם. נא אותו דבר, בחרתי, לוחץ ל-Enter. אז הוא מנסה להשתיל כולם, ומש... לא תמיד יש מקרים שאי אפשר להעביר, אבל זה הרבה, זאת אומרת, כל מה שאפשר אנחנו מנסים להעביר, אז... אם יש לכם בעיות עם 0, אז כדאי להשתמש את זה. עוד פונקציה פופולרי, סופר קלין. כן? אם יש שאלות, אל תתביישו לרשום. אל תתביישו לרשום אותן. כן? סופר קלין.
file. Open. Simu lef. Ze kovets. Ve ze godel shilo. Temroim sheshre. Kimach vasre mega. בוא נפתח אותו. ובסדר, זה לא, ופרץ' לא עובד, וקובץ עדיין, זאת אומרת, עשינו פרץ' ועשינו הכל, ועדיין קובץ ענק. אז מאוד מומלץ להשתמש פונקציה סופר קלין. במקרה הזה. לא קורה, ברגע שאני מפעיל אותה, לא, אני אפילו, אנחנו אפילו לא רואים שום דבר. Okay. או אמר, all task is done, ו... שימו לב, אני לא עשיתי שום פעולה ושום דבר, אני רק שומר עכשיו קובץ ב-Clean All 5. כן? עכשיו בואו נראה, זה קובץ שהיה 17 מגה, וזה קובץ Clean All 5. 30% נשאר מהקובץ, ולפעמים זה נשאר אפילו 5%. זה קורה ברגע שיש שם הרבה אובייקטים, אז פונקציה, אל תתביישו להשתמש אותה לכל דבר, לכל מקרה. Okay. Compare drawing, זה השוואה בין הסרטוטים, Optimize location, זה דומה ל-attribute location, הוא עושה דברים הנוספים דרך אגב, הוא לא רק Optimize location. זה לא רק לאטריבוטים. פייל. שצריך למצוא את find place. פה בסרטוט הזה לא רק בלוקים, יש אטריבוטים, יש גם טקסטים, יש גם מידות. פונקציה הזאת, פונקציה נותנת לנו אפשרות לעשות או של ה... השאלה אם ניתן להשתמש בסופר קלין בקבצים של סיביל 3D. אפשר לנסות. אני חושב שזה יעזור, אבל תנסו. לא, בטוח שזה יעזור, אבל תנסו. תמיד, אם אתם פוחדים, אז תשמרו את, תעשו את הקופי של קובץ לפני שאתם עושים את זה פעם ראשונה, פעם שנייה. סופר קלין. סליחה, אופטימייז לוקיישן. פה יש כל מיני אובייקטים שונים, אז אופטימייז לוקיישן. אני יכול להחליט עם איזה אובייקטים אני עובד, גם פה טקסטים, גם דימנשנים. אני יכול לשלוט עד איזה מרחק אני מזיז, שלא אזיז את זה יותר מדי, כי בעיות ביתיות שלי פה אנחנו רואים פה למשל, טקסט על טקסט, טקסט על טקסט. וזהו. ואני רוצה להזיז, שימו לב אותו, פה הטקסטים, פה הטקסטים, פה. Optimize location. מוכרים כל הסרטוט. אז שלא יזיז יותר מדי, שיהיה איזה מרג'ן, זאת אומרת שלא יהיה ממש צמוד לאובייקטים, שיש חפיפה נניח אחד, אחד במקרה שלנו זה סנטים. אם זה יותר מדי רחוק אני מזיז, אני מכניס לידר בשכבה מסוימת, ואני יכול להחליט איזה גובה של, זאת אומרת, מה זאת אומרת יותר מדי רחוק? ואומרים אוקיי. שימו לב, יש פה איזושהי תנועה בשרטוט. אז אנחנו רואים שזה כבר טקסט מסודר. הוא הגדיר את זה. פה טקסט לא היה מקום, אז הוא הזיז את זה והכניס פה לידר. לא תמיד זה אידיאלי, אבל בוא נגדיר ככה, זה עוזר בהרבה מקרים.
אני מזכיר לאלה שהשתתפו, זאת אומרת שלא היו מההתחלה, אל תשכחו להשתמש אונליין טרנינג. אונליין טרנינג יש חלק לכל הפקודות, לכל הגדרות, ואפילו יותר ממה שאני מסביר פה בוובינרים, למרות שבוובינרים אנחנו מנסים לעשות את זה כמה שיותר, בצורה כמה שיותר ככה, בלי הלחץ, בלי הלחץ. עוד דבר שאני, ברגע שאנחנו דיברנו מההתחלה, בנושא של הדירות, אמרתי, קירות, אמרתי שיש דבר שנקרא wall section. wall section. זה חתך, זה לא חתך אמיתי כמו שיש ברבית, כי אין לנו מידע כזה, זה שרטוט דו-ממדי, בוא נגיד ככה, זה שלט, אבל זה 50% מהעבודה, שזה גם הרבה. אני רוצה לשים לב מה אני עושה עכשיו. זה שרטוט, קווים, בלוקים, בלוקים זה מאוד חשוב שלנו, אפשר גם בלי שלנו, פשוט בלי שלנו אנחנו לא מתייחסים להם, אבל אם זה הבלוקים שלנו, Power Walls, Wall Section. קודם כל אני יכול או לבחור קו קיים, או לצייר קו. אז אני מצייר קו. הופ. עברתי, זה קו החיתוך. קו דרך אגב יכול להיות הדרגתי, זאת אומרת אני יכול לעשות את הדרג קו ואחר כך פריסה, זה לא יכול להיות, זה לא מה שזה קו יהיה עשיר, עשיר. עכשיו אני מחליט לאיזה כיוון, אני רוצה לראות פה. כי אנחנו רוצים כזה. והגדרות, הגדרות צריכים להעביר, עוד פעם, אין לנו קירות, אין אובייקט קיר, אז אני אומר לו שכל הקווים שהמרחק ביניהם פחות מ-50 סנטים, קווים מקבילים, מבחינתנו זה קיר, נו, כך צריך להתייחס לזה. גובה מרצפה לתקרה, עובי של רצפה, וזה רק פעם אחת, כי כל הרצפה הבאה זה תקרה, אז עובי של רצפה זה נניח יכול להיות 40, זה, לפעמים זה אותו דבר. עובי של תקרה וכמות המפלסים, כמות המפלסים, נניח 10 מפלסים. Ordinary section או scanning select section, כמו שאמרתי, אם אני עשיתי הדרגתי אז יכול לעשות scanning section זה פריסה, ordinary section זה מה שאנחנו רואים, כן, אז בוא ניקח ordinary section, keep section line, אז אני אומר לו אוקיי. ומקום להגדרה. מה שקיבלנו, כפי שאמרתי, זה שלט. אנחנו לא רואים פה חלונות, כי אנחנו, זה לא חתך, אבל מה שאנחנו חתכנו, וזה עוזר הרבה. בגלל שהקירות שלנו, הדלתות שלנו היו מזהות, כי זה הדלתות של הפאוור מניו, אז אני גם שמתי את הדלת בחתך, שזה גם עוזר, כן, זה גם בלוק. ומאוד חשוב, שימו לב, הדלת הזאת, יש פה מדרגה. זה המדרגה 10. בואו נלך לדלת. אני מזכיר לכם שב-Power Dimension Insert, Change Size Doors and Windows. שימו לב, גובה של דלת 210 ו-Undercount, Overcount 220. יש חפיפה, יש ביטון, פני ביטון, אז זה מה שקבעו. וזה, אנחנו רואים את זה בסרטוט. אז זה כלי, זה הכלים שיכולים לעזור לכם בהכנה של קירות או חתכים. כן? ועוד דבר שאני רוצה להסביר להם היום זה נושא של חישוב שטחים. File open. האמת אפילו לא צריך open. בואו נלך לסרטוט שלנו. חישוב שטחים. אני רוצה לעשות את זה לא בתכנית עצמו, אני מעתיק את זה, שיהיה לי גם תכנית. מה הבעיה בחישוב שטחים? בעיה, קודם כל, בעיה חישוב שטחים שאנחנו צריכים לעשות פוליליינים סגורים. אני מזכיר לכם
אם אני מכבה הכל חוץ מהקירות, זה מה שיש. זאת אומרת, אין לי גבולות שאני יכול לחשב אותם, אני צריך לסרטט אותם מחדש. אז עכשיו אני רוצה להראות לכם אוקסבוקס בליבוקוס. אני משתמש פונקציה gbound. מה זה gbound? אנחנו נלמד בשבוע הבא, יש לנו הטרנינג, אז אתם מוזמנים להתחבר ולראות את זה. סגירת פוליגונים, זה גם חלק של Power Mender. Set to default, זה כלי לסגירת הפוליליינים. זה כלי לסגירת פוליגליינים, אבל אני עדיין לא יכול לעשות את זה. אז לפני שאני אסגור את זה, אני צריך לסגור כל הפסחים. Power Doors, Erase Doors Windows. שימו לב. בחרתי את כולם, ו-Enter. בגלל שזה הדלתות וחלונות שלנו, דלתות חלונות שלנו ידועות, אז הכל סגור. בואו, Select Similar. בואו נמחוק את המידות. אתם רואים? זה קווים, קווים כבר בודדים. פעולה הבאה, אני צריך לסגור פוליליינים. זה gbound. עוד פעם, זה לא במסגרת של הסבר הנוכחי איך לעשות את זה, זה די קל להשתמש איתו. אני מבקש לעשות פוליליינים סגורים. בוחר את כולם. ועכשיו זה פוליליין סגור. פוליליין סגור ופוליליין סגור. אז עכשיו אני יכול לחשב, זה תלוי איפה היו קווים, אם זה חישוב ברוטו, אם זה חישוב נטו, אם קו הזה רלוונטי, אם קו הזה לא רלוונטי. כן. נענה, זה החישובים נטו. כן, מנות חישוב נטו. או ברוטו. והגענו לחישוב שטחים. Calculate Area Dimension. פה זה לא Out-Area, זה חישוב שטחים לצורך מכר, לצורך, לכל דבר אני רוצה לדעת, שטחים, מכר, לא משנה מה, אבל זה לא להגשה, כי הוא לא בונה הגשה, הוא לא עושה דברים אחרים. קודם כל אני יכול להחליט איזה סוג של שטח אני רוצה לעשות. כן? עוד פעם, על הקסטביזציה של השטחים אנחנו נדבר בפרק השלישי. בחלק השלישי. Okay. אז אני יכול להחליט שזה המגורים. Okay. אני יכול להחליט באיזה צבע אני משתמש, איזה חייט שאני משתמש, הכל ניתן, איזה שם שלו, להסיף משהו. Okay. אז זה הקירות. באיזה שכבה אני רוצה לעשות צביעה? בסדר. Okay. גודל של סימן שאני רוצה להכניס, שטח אני רוצה במטר או במילימטר, או בדונם או בסנטימטר, דיוק, כן? מאיזה מספר להתחיל מספור, להוסיף קידומת או סיומת, אם שמתם לב, שם של בלוק, okay? אז אפשר לקחת את הבלוק, לשנות אותו, עוד פעם אנחנו נדבר על זה בקסטומיזציה. Dimension settings, אותו הגדרות למידות, גודל של מידות, עם איזה יחידות אני רוצה מידות, כן? בסנטימטר במטר, דיוק. איפה להכניס מידות? אני יכול לעשות בתוך פוליגון, בחוץ מפוליגון או על הקו. כן? ו-general settings, באיזה שכבה להכניס סמלים, איזה יחידות של שרטוט, כי זה יחידות של מפה זה מטרים, יחידות של אדריכל זה סנטימטר, פעם, זה לא כל כך קשור לאדריכל, אני מציג את זה לחלוט, אבל זה לא כל כך. Enable online dimension update, אנחנו תכף נראה. Put dimension on empty place, זה לחפש מקום אופטימלי מיידי. זה גם אפשרי וגם אפשרי. Okay, אז בואו נראה מה יוצא. מה שקיבלנו, קיבלנו מידות. בקלות ובדרנו, הפוליגון הזה לא רלוונטי בשבילנו, אני יכול להמשיך לעבוד ולשחק עם זה. מה עוד אני יכול לעשות עם Power Area? Change Area Type. נניח במקום מגורים שזה יהיה משרד. Okay. שימו לב גם מה המילוי שלנו וגם צבע שלנו. וזה הפך להיות משרד, וזה המגורים. Uh,
Окус покус, били бокус. Симулев, а не локех каф, а не баотакад, а не леоситиш, куда пошут баотакад, лакахте, локех вертекс, в зазуто. Шетах мидот и штану бетем. Зазим. Зе коре бигляльше ба пауэр эреа, а ели мугдар, Enable Online Dimension Area Update. מה יש לנו שמות? Renumber. אני יכול למספר נקודות מחדש. זאת אומרת, אנחנו נתן לי, אבל אני רוצה עכשיו למספר אותם. אני רוצה להתחיל מ-100. אני יכול למספר, למחור, למחוק אינדקס שלא יהיה אותו. להתחיל. סליחה, אני פשוט לא בחרתי את האובייקט. Re-index empty symbol. Empty symbol זה אלה שאין להם מספר. Re-index all symbol אני רוצה לכולם להחליט. ו-delete זה למחוק מספור לגמרי. אני יכול לכבות את המספור הזה בעזרת change to invisible. או, שימו לב, קיבלנו 100, 101, 102. זה לפי הסדר הבחירה שלי, הולך את המספור. אם אני רוצה 1, 2, 3, אז אני בוחר 1, 2, 3 ומספר לי אותה. Change area commands, הגדרות. אני יכול לשאום פה הנתונים, שאחר כך אני יכול לקבל אותם בטבלה, טסט. Accept. אתם רואים שיש לי פה הערות שאני יכול להוסיף לכל בלוק ובלוק. זה אבסטרקטי, זה חישוב שטחים אבסטרקטי, זה לא, עוד פעם אני אזכיר לך, זה לא מיועד לאיזשהו הדבר הספציפי, זה אבסטרקטי. כמו שטאב או כמו שאוטרי. Set area value, דבר חשוב וחשוב מאוד. שימו לב, אני רוצה נניח שפה יהיה שטח 65. תכנה שואלת אותי, select צד, זאת אומרת איזה צד אני רוצה להזיז. אני בוחר את זה. Select additional objects, אני לא רוצה לעשות שום דבר. והוא השתנה. זה 65 וזה 65 אמיתי. נניח אני רוצה עכשיו לעשות 12, נניח פה אני רוצה לעשות 13 מטר. לא, אני הגזמתי, שכחתי. שמתי פה 65, אז הוא עשה לי 65. זה כלי שעוזר לנו. יש עוד כלי למשחק הזה. עוד דבר מאוד חשוב, Dynamic Stretch Area. שימו לב, אני בחרתי צד, הוא דלוק בצבע אדום. ואני עכשיו באונליין, רואה הכל מה שקורה. אני יכול לבחור צד אחר ולהמשיך לעבוד. זאת אומרת, המשחקים האלה אנחנו יכולים לעבוד ולהגדיר בצורה הקלה ונחמדה. בואו נמשיך הלאה. Power Area. Erase Area Dimension אני יכול למחוק. הוא מוחק לי הכל. אם אני רוצה להתחיל חישוב מחדש. Criteria Tables, גובה של טייבל, במקרה שלנו זה 3, ושימו לב, לאחד מהם יש לי פה הטסט, מה שרשמתי, וזה השטחים שאנחנו קיבלנו, כן, Power Areas, Criteria Legend, מקרא, Find area, אני אומר לו, אני יכול לכתוב מספר, אני אומר לו, תציג לי בבקשה איפה נמצא מספר 101.
мы вычитаем. Улишом из пара туда. Пауэририо. Length calculator. Length calculator זה עוזר לנו לעשות חישוב שטחים לפולילין. Power area, length calculator, עוד פעם זה אבסטרקטי, גובה, איזה מיחידות אני רוצה, drawing units, נו, זה מובן, באיזה שכבה, אוקיי. וקיבלנו. מה שאני עכשיו יכול לעשות עם האובייקטים האלה, אני יכול בעזרת פלוס, אתם רגילים כבר, להגדיל או להקטין את זה. להחליט באיזה צד אני רוצה לעשות, לעשות רוורס או רוטייט, שימו לב, אני עושה רוטייט, זה פשוט משנה כבר כיוון, כן? או מולטיפליי, להגדיל את זה, כן? ככה קיבלנו בקלות. עכשיו אני רוצה לדעת סך הכל כמה יש לי פוליליינים, power area, summary text calculator, בוחרים הכל. זה בלוק שנקרא PM length. מאיפה אני לוקח לאורך מלנגת? ומקום. זה המספור. עוד פעם, זה כלים מאוד פשוטים שנותנים כזה אבסטרקטים. זה לא למשהו קונקרטי, זה משהו אבסטרקטי. וזה היה נושא של ה-Power Menu, זאת אומרת, הפרק השני. אז אם יש שאלות, יש לנו עוד 3 דקות, אם יש שאלות, אז אני אשמח לענות לכם. אני מזכיר לכם שמחרתיים אנחנו עוד פעם נפגשים ואנחנו נעשה הקסטומיזציה. אם יש איזושהי שאלות לפני, אם אתם רוצים לשאול אותי שאלות, או להתקשר, או תתקשרו לאומניטק, או תשלחו לי מייל, אני אענה לכם, או לפחות אני אקח את השאלות, אז אני אענה לשאלות האלה מחרתיים. ונושא של Power Menu. אני רואה שאין שאלות. אוקיי. אם אין שאלות, אז עוד פעם, נתראה מחרתיים. תודה רבה שהייתם איתנו, תודה רבה ש... ראיתם חלק בפרק השני של Power Menu, תודה עדי.